טוב, אנחנו היום נעסוק קצת בענייני דיומה בעקבות בקשה שבאה מהתלמידים, או מישהו מהתלמידים, אני לא יודע אם אתם יודעים. אז הייתי צריך לבחור משהו, בחרתי בפרק תשיעי של נצח ישראל, שעוסק בענייני חורבן, הגורם לחורבן, מגילת איכה קצת. אני לא נוכל לראות את כל הפרק, אבל אני אעשה ללמוד פה כמה קטעים, כמה שנספיק. כך קודם את החלק הראשון, בפרק חלק. זה אגב סנהדרין קד עמוד א', לא כמו שרשום פה. אמר רבא, אמר רבי יוחנן, מפני מה לקו באיכה? מפני שעברו על למדבב קריטות שבתורה. אמר רבי יוחנן, מפני מה לקו באלף ביתה? מפני שעברו על התורה שניתנה באלף בית. אמר רבא, אמר רבי יוחנן, אמר הקדוש ברוך הוא, אני אמרתי וישכון ישראל בטח בדד עין יעקב, עכשיו יהיה בדד מושבו. עד כאן. כן, אז קודם כל נסביר פשט הדרשה פה, כן, איכה בגימטריה 36. זאת אומרת, רבי יוחנן, זה שלקו באיכה, ראינו שהביטוי הזה חוזר, כמו שנראה במערל, כמה פעמים, ביטוי שמבטא בעצם את העניין של החורבן, זה רומז לכך שהם עברו על למד אש, למד וו קריטות, כן, איסורי קרת שמוזכרים בתורה, עונש קרת בתורה מוזכר 36 פעם, אז זה כנגד המילה איכה, ומפני מה לקו באלף בטא, דהיינו שגם כן חלק מהפרקים במגילת איכה שמתארים את הפורענות, הם נאמרו באלף בית, זה לא כולם, אבל חלק מהקינות נאמרו באלף בית, לפי סדר בית בפסוקים, וזה רומז לכך שעברו על התורה שניתנה באלף בית. דקדקו על המילה הזאת, לנו איכה, מפני כי כולם פותחים הם בלשון איכה. לנו כל הקינות, כמו שאמרתי, זה לא מדויק כולם, הכוונה אבל שרובם של הקינות פותחים באיכה, ודבר זה אין לומר שהיה במקרה. ולכך דרש רבי יוחנן לפני שעברו על למד וו קריטות. הוא רוצה לומר, כי כאשר ישראל היו דבקים בו התברך, אי אפשר שיהיו גולים מן הארץ עד שתשב העיר בדד. אבל בשביל שנחרטו ישראל מן העיקר, הוא השם התברך, לכך הלכו ישראל בגולה. כי קודם זה היו נטועים כעת שהוא שתול על פלגי מים, וכאשר עברו למד וו קריטות נחרטו מן השם התברך. והדבר שהוא גורם הקריטה מן השם יתברך, הם הקריטות שבתורה, כי דיטיב יקרת בעולם הזה, תיקרת לעולם הבא, ומפני זה נחרטו מן העיקר, עד שהלכו בגולה. ולכך דרש שם גם כן, אמר רבא, אמר רבי יוחנן, מפני מה הקדים פה לעין. אותו אנחנו אולי נעצור פה בינתיים, אחר כך נראה גם את הדרשה הזאת. כן, מה אמר על מסביר פה? מה העניין הזה של למד וו קריטות שבתורה? אומר המהר"ל שכאשר ישראל היו דבקים בו יתברך, אי אפשר שיהיו גולים מן הארץ. כן, יש קשר בין הישיבה בארץ לבין הדבקות בקדוש ברוך הוא. אנחנו מכירים כולנו את הדרשות של חז"ל שעניינם שמי שחי בארץ ישראל דוגמה כמי שיש לו אלוה, ומי שחי בחוץ לארץ דומה כמי שאין לו אלוה. זאת אומרת שיש קשר מהותי בין ההימצאות בארץ ישראל לבין ההידבקות בקדוש ברוך הוא. גם עצם העובדה שאדם חי בארץ ישראל זה כשלעצמו דבר שמקרב אותו להשם. כמובן שזה לא מספיק, אבל זה דבר שמצד עצמו יש לזה משמעות גם כן. והסילוק של ישראל מהארץ והגלות זה דבר שכשלעצמו
ריחוק מהקדוש ברוך הוא. ואומר המהר"ל, וזה כמובן קו כללי במהר"ל, גם בחז"ל, אפשר להגיד כבר שכבר בתורה שבעל פה ובנביאים, שבמהר"ל מדגיש את הדבר הזה בפן של הקשר, אפשר להגיד, הכמעט טבעי בין הדברים, דהיינו שיש קשר הכרחי בין קיום המצוות, בין הדבקות בשם, לבין הישיבה בארץ, והחיבור לקדוש ברוך הוא. ובעצם מה שמהר"ל בעצם מסביר פה, כן, הדימוי הזה בעניין של הקרת, מה זה בעצם אומר? הקרתות, יש פה איזה ניתוק, מה זה בעצם אומר? יש קשר פנימי בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. יש דבקות בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. אנחנו מקבלים כביכול את החיות שלנו מהקדוש ברוך הוא. זה בעצם מה שמחיה אותנו בכלל, ומה שמחיה אותנו בארץ בפרט. כן, כתוב בכלל, ואתה מחיה את כולם. הדימוי שמופיע במקרא או בחז"ל, זה זה לא שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ועכשיו הוא איכשהו הסתלק שם למעלה, אלא המציאות היא שבעצם כל החיות של המציאות, בוודאי שבמיוחד החיות בארץ ישראל, יונקת כל הזמן מהקדוש ברוך הוא. כמו שהוא אמר פה, כן, שהם שכעץ, היו, כמצב המתוקן, הם נטועים כעץ שהוא שתול על פלגי מים. זאת אומרת, יש כאן, בשעה שהחיים מתנהלים באופן רצוי, באופן שבו יש דבקות בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, אז זה כאילו שאנחנו נמצאים כל הזמן באיזה קשר חי, יונקים כביכול איזה חיות מלמעלה. וזה גם כן מחבר אותנו לארץ, שזה חלק מהדבקות שלנו בקדוש ברוך הוא. ברגע שעם ישראל עובר על הקרתות, אז עניינו של העונש קרת בעצם, שעבירות חמורות, שעל ידי הדבר הזה ניתק הקשר, שכאילו החיות האלוקית היא לא יכולה להשפיע, כמו שאתה מנתק את האילן מהמים שמחיים אותו. אז יש כאן איזה מצב שבו המשמעות בעצם של, שוב, החורבן, זה בעצם תוצאה ישירה, תוצאה הכרחית של הניתוק שלנו מהקדוש ברוך הוא באמצעות החטאים החמורים האלה, מכיוון שכל האפשרות שלנו, אפשר להגיד, לחיות בכלל ולחיות בארץ ישראל בפרט, זה קשור בכך שאנחנו יונקים את החיות שלנו מהקדוש ברוך הוא, ואנחנו יכולים חלילה להרוס את החיבור הזה, לנתק את עצמנו מהמקור של החיות שלנו, על ידי החטאים, ובפרט החטאים החמורים האלה שיש להם קרת. אז בעצם מה שאומר פה, בעצם הדרשה הזאת, כפי מה שמרן מסביר פה, זה כן, שהם לקו באיכה, כן, ירמיהו מעמיד כאן בראש רוב הקינות את השאלה, איכה? איך זה קרה דבר כזה? איך זה יכול לקרות דבר כזה? כן? אז התשובה, לפי המדרש, היא בעצם מונחת בתוך המילה הזאת עצמה. איך זה קורה? זה קורה על ידי הלמד וו קריטות שרמוזות פה, זאת אומרת, עצם הניתוק של עם ישראל מהקדוש ברוך הוא, על ידי החטאים החמורים האלה, זה דבר שלא מאפשר את הקשר בין הקדוש ברוך הוא. ברגע שהקשר הזה ניתק, אז התוצאה היא אחר כך הגלות. בואו נראה גם פה את ההמשך, שממשיך כי באופן אחר קצת את הרעיון הזה. ולכך דרש שם, גם כן אמר רב ואמר רבי יוחנן, מפני מה הקדים פה לעין? מפני המרגלים שהקדימו פה לעין. רוצה לומר, כי המרגלים שהוציאו דיבה לארץ בשקר, וכי דכתיב יחרט השם שפתי חלקות לשון מדברת גדולות, ולכך החטא הזה שהוציאו דיבה לארץ, גרמה להיות נחרטים מן הארץ הלך אל הגולה. ובעירובין, רבי אבא בר חנין אמר, סיפר לשון הרע, אין לו תקנה, שכבר קראתו דוד ברוח הקודש, שנאמר,
יחרית השם שפתי חלקות, לשון מדבר גדולות. הרי כי החטא הזה, אומר המהר"ל, מיוחד לקריטה ביותר. חטא של הלשון, לשון הרע. ואתם בארנו במקום אחר, כי זהו עניין הלשון שעושה פירוד והבדל בין איש לחברו, ולכך אמרה תורה, בדד יושב מחוץ למחנה. הוא היה עושה פירוד והבדל בין איש לאשתו, ובין אדם לחברו, ולפיכך בדד יושב, גם כן שיהיה נחרט ונבדל משורשו, כאשר הוא עושה הבדלה. כן, העניין הזה קשור גם לדברים שראינו גם בנתיב הלשון, על הכוח הגדול שיש ללשון, מוות וחיים ביד הלשון, שהכוח הפגיעה, כמו שראינו שם במהר"ל, הכוח הפגיעה בין אדם לחברו, כמו שנאמר פה, אם כי ההקשר כאן הוא פה, כפי שנראה, הפגיעה במקרה שלנו, שהוא רוצה אחר כך להשליך מזה על הנושא שלנו, זה הנושא של דיבת הארץ של המרגלים. אבל מה שהוא רוצה להגיד פה, שיש פה עניין של העונש, של הקריטה שנאמר פה, של הקרט שנאמר גם כן ביחס ללשון הרע, זה בגלל הכוח הגדול שיש בדיבור הלא טוב, לגרום לפירוד בין אדם לחברו, כשמדובר בלשון הרע, וכתוצאה מהדבר הזה, התוצאה, שוב אפשר להגיד ההכרחית, הטבעית, מידה כנגד מידה, זה שמי שעושה פירוד והבדל על ידי דיבור לא טוב, ועל ידי הדבר הזה גורם לפגיעה באנשים אחרים, ולפירוד בין אנשים אחרים, אז העונש שלו זה גם כן עונש של של קריטה, זאת אומרת על ידי הדבר הזה הוא גם כן נפרד. אז הוא נפרד כשמדובר על אדם שגורם לפירוד חברתי, או פירוד בין אדם לחברו, בין איש לאשתו, אז בדד יושב בחוץ למחנה מושבו, אז גם כן הוא מידה כנגד מידה, גם כן נגזר עליו קריטה במובן החברתי. כן, אבל עכשיו במקרה שלנו, כמו שאמרתי, הוא מביא את העניין הזה בשביל להראות שיש פה את הכוח הגדול של לשון שעושה ניתוק ופירוד, אבל כאן מדובר פה על פירוד, כפי שנראה תכף, של המרגלים, שהוציאו דיבה לארץ, שזה פירוד בין עם ישראל לבין ארצו. אז נקרא אולי גם כן את הקטע הבא, שממשיך את הנקודה הזאת ומשלימה פה את העניין של החטא שגורם בסופו של דבר לחורבן ולגלות. ודע כי העין הוא התחלה, כי מתחילה הוא רואה ואחר כך עושה. כמו שהעין הוא התחלה, כך הפה גומר, שהוא מוציא הדיבור לפועל. וכאשר מקדים העין לפה, נמשך הפה אחר התחלה, שהוא העין. והעין שהוא הראייה, הוא דבק אל השכל, כמו שאמרו אבותינו ז"ל, שוריאנה דאינה בליב התליה. ראיית העין היא תלויה בלב. זה אגב בסוגריים, מהדברים האלה גם כן יש איזה השלכות גם להלכות שבת, שמחלת עין קשה היא יכולה להיות פיקוח נפש בגלל העניין הזה, ששוריאנה דאינה בליב התליה. עד שבזה הוא דבק בשכלי לגמרי, והשכלי יש לו דבקות בו יתברך. ומפני כך לא היו גולים מן הארץ, כאשר היו דבקים בו יתברך. זאת אומרת, כן, יש קשר בין העין לבין הפה, ובכלל העין היא התחלה. מה זאת אומרת? זה, כמו שזה כתוב למשל ביחס לדברים שליליים, כן, רש"י מביא על התורה, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. כן, אז רש"י אומר שמה שהעין רואה והלב חומד, ואז הגוף עושה את המעשה של העבירה. זאת אומרת, העין הוא קודם כל איך שהאדם קולט ורואה את המציאות, ואחר כך הדבר הזה משפיע על כל מה שקורה אחר כך. קודם כל יש את המפגש, אפשר להגיד, עם המציאות באמצעות העין, הקליטה הראשונית של החושים, ואחר כך יש את התגובה של האדם, התגובה הנפשית של האדם, ואחר כך בצורה שלילית זה יכול לגרום לו לעבור עבירה, ו-
והמהר"ל משתמש כאן באותו יסוד שהעין הוא התחלה במובן החיובי קודם כל. דהיינו שהעין הוא קודם כל המפגש של האדם עם המציאות, ויש קשר בין ראיית העין לבין ראיית השכל, וכאן בפירוש הראשון שאומר כאן המהר"ל, כן, בזה הוא דבק בשכלי לגמרי, שכלי יש לו דבקות בו יתברך. זאת אומרת, נגיד, גם אדם במובן הרוחני, כאשר האדם נפגש עם המציאות, אז הוא יכול לראות את המציאות, להבין את המציאות וכולי, במובן החיובי של הדבר, אז הדבר הזה, זה בעצם ראיית העין במובן הזה, היא התחלה של ההתייחסות החיובית של האדם, ההתייחסות שבו מכוח ראיית המציאות, הוא גם דבק בראייה השכלית. זאת אומרת, האדם רואה דברים, ואחר כך כן, הביטוי ראייה מופיע, זה גם דבר שהרמב"ם מדבר עליו במורה, הביטוי ראייה היא גם ראייה במובן הפיזי, היא גם ראייה במובן של ראייה פנימית, וראיין של ראייה שכלית. אז הראייה היא יכולה להיות המפתח גם כן לראיית המציאות באופן חיובי, כאשר האדם קודם כל פוגש את המציאות דרך החושים שלו, ואחר כך, כאשר מדובר בראייה חיובית, על ידי הדבר הזה, הוא גם כן מגיע לדבקות שכלית דרך הראייה של המציאות, שהיא מביאה אותו, אם הוא רואה את המציאות באופן מסוים, הוא מגיע דרך הראייה הזאת גם כן לקשר עם הקדוש ברוך הוא. המציאות מביא אותו לחיבור עם הבורא של המציאות. כן? ומפני כך הוא אומר, לא היו גולים מן הארץ כאשר היו דבקים בו יתברך. אז העניין הזה, משמעות הדרשה הזאת, אומר המהר"ל, שכתוב פה שהמרגלים הקדימו פלא עין. כן? אז קודם כל נגיד, הבסיס של קודם כל הבסיס של הדרשה הזאת, אולי צריך לומר גם כן, במגילת איכה, מופיע בחוץ מבראשון, אחר כך מופיע הסדר של א' ב', שמופיע איפה שזה מופיע באיכה, הסדר א' ב', זה מופיע עם פה שקודם לעין. כן, קודם יש פה ואחר כך עין, למרות שבדרך כלל באלף ב' זה עין פה, כמו שאנחנו מכירים למשל מאשרי יושביתך, או תהילה לדוד. אז בכל פנים, האמת היא שיש עוד מקומות כאלה בתנ"ך, שבו הפה קודם לעין. במקרה הזה באיכה, חוץ מהפעם הראשונה, שתכף המהר"ל התייחס לזה, בשאר המקומות מופיע דווקא הפה לפני העין. וחז"ל דורשים כאן את העניין הזה של הקדמת הפה לעין בתור קלקול. זאת אומרת שהעין רואה, ואחר כך מתוך העין הפה גומר. שוב, זה יכול להיות גם בצורה שלילית, אבל כאן הוא דורש את זה במובן החיובי. אם זה באופן ראוי, אז האדם פוגש את המציאות קודם כל וקולט אותה דרך העיניים שלו, שזה המפגש של החושים הראשונים למציאות, ואחר כך אדם, אחרי שהוא רואה את המציאות כפי שהיא, אז הוא אחר כך מדבר דברים נכונים ביחס למציאות, כן, ודברים אמיתיים. זה מה שצריך להיות, כן? וכאן הסיבה שזה נהפך פה, הפה, שקודם כל פה ואחר כך העין, זה בא לרמוז לקלקול הזה שהיה פה דיבור של הפה לפני שהייתה ראייה של העין. והם הקדימו הפה לעין, ולא היה גמר נמשך אל ההתחלה, שהוא העין, ולא היה לגמר הזה, שהוא הפה, דבקות בהתחלה השכלית, ובזה הם מסולקים מן השם יתברך, ודבר זה היה גורם עגלות שהוא הרחקה ממנו. אז כאן שהוא דורש את העניין של ראיית העין, במובן החיובי, ראיית העין, שמביאה לראייה שכלית וקלילת המציאות באופן אמיתי, אז הקדמת הפה לעין, זה בא להגיד שבעצם המרגלים דיברו והוציאו דיבת הארץ, מכיוון שהם לא ראו את המציאות כפי שהיא. הדיבור, כן, יש מצב שהאדם רואה את המציאות כפי שהיא, ועל ידי הדבר הזה הוא מגיב ומדבר, ויש המצב המקולקל שזה בו האדם מנסה להכתיב את המציאות על פי מה שהוא מדבר. זאת אומרת שהוא מדבר בלי קשר למציאות, ואחר כך הוא מנסה לעצב את המציאות בגלל שהדיבורים שלו כאילו יוצרים את המציאות, אבל זה לא כך, צריך לדבר בהתאם למציאות כפי שהיא. אז הדבר ראשון, שיש פה דיבור שבא בעקבות ראייה אמיתית, ראייה שכלית, אז הדיבור הזה הוא דיבור טוב, וכאן היה הפה לעין, זה בעצם מה שהיה פה, זה שהם לא דיברו
כאילו בהתאם למה שהם ראו בעיניהם, אלא הם דיברו דברים בלי קשר לעין, לקליטה האמיתית של המציאות, והוציאו את דיבת הארץ רעה, ודיברו דברים שאינם שייכים למציאות. ועוד, ובצורה אחרת קצת, באותו עיקרון, כי הדיבור שהוא לנפש המדברת, וכאשר נוטה בנפש המדברת אל הרע לדבר לשון הרע, בזה נחרט הנפש המדברת מן העיקר. ומה שהקדים הפה לעין, כי העין שהיא רואה הנמצא לפניו, לכך העין דבק אל המציאות, והדבר שהוא רע כאילו אינו נמצא כלל, ויש לסור עינו מן הרע, ולכך הפה אחר העין, שלא ידבר האדם רק משהו שייך לעין ומציאות כמו התורה והמצווה, אבל אלו הקדימו הפה לעין שמדברים מה שאין לו מציאות כלל. ולכך נחרטו מן המציאות, ודברים האלו ברורים מאוד והם מאוד עמוקים. זאת אומרת, כאן הוא קצת שינה את הדברים, הוא לא דיבר על הראייה במובן של הראייה השכלית, הוא מדבר על הראייה אפילו במובן של הראייה כפשוטו. יש מצב שהעין רואה את המציאות שלפנה, והעין דבק אל המציאות. זאת אומרת שהעין, החושים קולטים את המציאות בצורה נכונה, נכון שזה עדיין עצם ראיית העין כשלעצמה, היא לא נותנת את הפרשנות למציאות, אלא היא רק רואה, קודם כל קולט את המציאות כפי שהיא, אבל הוא אומר שבמובן הזה הוא אומר שהיה פה הקדמה פה לעין, זאת אומרת שהדיבור של הפה לא הייתה בהתאם לראיית המציאות כפי שהיא, וזה מה שהיה בעצם יום הרגלים שהוציאו דיבת הארץ רעה, הרי גם יהושע וכלב ראו את מה שהם ראו, אבל הם לא הוציאו דיבת הארץ רעה, מכיוון שהם תיארו את המציאות כפי שהיא, והפרשנות שהכתיבו המרגלים על המציאות, ובגלל זה רצו לגרום לזה שישראל לא ייכנסו לארץ, זה בעצם לא היה משהו שנבע מראיית המציאות כפי שהיא, אלא זה הייתה להכניס איזושהי פרשנות שלא הייתה בהתאם למציאות עצמה. אף על גב, כי באיכה, אני אגמור פה את המהלך שלו, שדבר את כל הדברים, אף על גב כי באיכה הראשון אלפא בטא כסדר, לנו פה המהר"ל מאיר, שמה הם דורשים שהפה קודם לעין, כי באמת בפרק הראשון באיכה, מי שיסתכל שם בפרק הראשון באיכה, שיש שם גם כן א' ב', שם דווקא מופיע עין קודם לפה, אז אומר המהר"ל, היינו שלא יאמר אדם כי כך יש להיות הפה קודם לעין, ולפיכך אחר שסידר אלפא בטא באיכה הראשון, כסדר העין קודם הפה, סידר אחר כך הפה קודם לעין ללמוז על חטא שלהם. היינו, כמו שאמרנו, כיוון שלפעמים מופיע בתנ"ך פה שקודם לעין, אז אם הכל היה פה קודם לעין, אז לא היה סיבה בהכרח לדרוש את זה. אבל לכן היה קינה אחת שזה נרשם כסדר שהעין קודם הפה, ואז כשבשאר הקינות מופיע פה קודם לעין, אז יש פה דבר שאומר דרשני. אמנם, במילת איכה רמז גם כן שנחרטו על ידי למד וב קריטות. מכל מקום, אם לא היה חטא מרגלים, היו חייבים קריטה בעצמם לא מן הארץ. ואם לא היה למד וב קריטות, לא היו נחרטים מן השם יתברך, ואף כי אבותם חטאו הרי הם אינם. אך עתה גרמו שניהם ביחד שהיו נחרטים מן השם יתברך ונחרטו מן הארץ. כן, זאת אומרת, המהר"ל עכשיו מנסה להסביר שאת העניין של שתי הדרשות השונות שיש כאן ובעצם לצרף אותן. דהיינו, יש דרשה אחת, כמו שאמרנו, שהגימטריה של איכה למד וב, זה רומז ללמד וב קריטות, שבגלל שעברו למד וב הקריטות החמורות שבתורה, ועברות החמורות שבתורה, בגלל זה הדבר הזה גרם להם בעצם לחורבן ולגלות. ומצד שני יש כאן את חטא המרגלים, שגם כן חז"ל אמרו שהוא גם כן גרם לגלות. כן, האמת היא שזה לא רק חז"ל, מה שחז"ל אומרים פה, שבעצם החורבן של הבתים והגלות הם היו בעקבות חטא המרגלים. זה לכאורה פלא, כי חטא המרגלים הרי קרה אלפי שנים לפני כן, או מאות שנים לפחות לפני כן, בבית ראשון. כן, אז איך אפשר להסביר שהחטא המרגלים גרם בעצם לחורבן? אז קודם כל בנושא הזה צריך לדעת שזה, למרות שזה גם זה הדבר שמודגש בחז"ל, אבל זה בעצם, זה פסוקים מפורשים. הדבר הזה, זה לא רק דרשות. יש פה איזה תנ"ך באיזה מקום? מישהו יודע? תהילים, משהו?
ספר תהילים אולי יש פה? יש פה איזה תהילים? יש תהילים. או, יפה. תודה. יש שני פסוקים בתנ"ך שמתייחסים לעניין הזה, לחטא המרגלים והגלות. נקרא אחד בהם, השני נמצא בחזקאל, זה נמצא בתהילים קו"ו. בתהילים קו"ו יש שם תיאור פיוטי של משורר התהילים, שבו הוא מתאר בעצם את כל האירועים ביציאת מצרים ובמדבר. ובין השאר כתוב שם ככה: וימסעו בארץ חמדה, לא האמינו לדברו, וירגנו באוהליהם, לא שמעו בקול השם, וישא ידו להם, לפיל אותם במדבר. כן? אז כל זה ברור, זה תיאור בעצם של החטא של המרגלים, וזה שהעם לא האמינו לדברו, ומעשו בארץ חמדה, וישא ידו להם לפיל אותם במדבר, כמובן אז הכוונה היא שהשם נשבע שהם לא ייכנסו לארץ, וימותו במדבר, והמשך הפסוק, להפיל אותם במדבר ולהפיל זרעם בגויים ולזרותם בארצות. זה מדהים. מה שכתוב פה בפסוק, שהשם נשבע שבעקבות חטא המרגלים ישראל לא ייכנסו לארץ, הוא גם כן נשבע להפיל זרעם בגויים ולזרותם בארצות. ומכאן קזל אמרו שחטא המרגלים גרם לגלויות אחר כך גם. זה שעם ישראל גלה מהארץ היה בעקבות חטא המרגלים. אז כן, ומה זה בעצם אומר? באופן פשוט מה שזה אומר, כמו שכתוב, וימסעו בארץ חמדה. זאת אומרת שהמשורר בעצם אומר פה שהנקודה המהותית של חטא המרגלים היה שבחוסר הנכונות של ישראל לבוא, להיכנס לארץ, ללחם על הארץ, היה בזה מאיסה של ארץ ישראל. וכאילו אם עם ישראל מלכתחילה היה מתחבר לארץ ישראל כמו שצריך, אז לא היה מקום לגלות. אבל מאחר ומההתחלה לא נוצר חיבור כפי שראוי עם ארץ ישראל, הייתה מאיסה של ארץ ישראל, אז למרות שאחר כך עם הדור הבא נכנסו לארץ, היה כבר פוטנציאל של החוסר הקשר, נקרא לזה, של עם ישראל ישראל, שזה שהדבר הזה יכול לגרום אחר כך לפיצוץ כפי שהיה אחר כך. אז בעצם היה פה בעצם גילוי שעם ישראל לא התחבר לארץ ישראל כמו שצריך מההתחלה, וכתוצאה מהדבר הזה, בתנאים מסוימים, נגרם אחר כך הגלות. וזה בעצם מה שהמהר"ל מסביר פה, שיש פה בעצם שני דברים שבעצם משלימים אחד את השני באופן השלילי, כן, משלימים. דהיינו, הניתוק מהארץ זה מתחיל מהעניין הזה של חטא המרגלים, אבל בפועל, כל זמן שעם ישראל דבוק בשם, כשהוא נמצא בארץ, אז בסדר, אז יש קשר עם הקדוש ברוך הוא, ויש קשר עם הארץ, ועל ידי הדבר הזה נשארים בארץ. אבל כאשר נוסף לדבר הזה של חטא המרגלים, נוסף גם מצב שבפועל עם ישראל חוטא בצורה חמורה, כמו שהיה שם למדבר קריטות, על ידי הדבר הזה, אז יוצא אל הפועל אחר כך העניין של הניתוק הזה מן הארץ, על ידי הצירוף של שני הדברים האלה. זה מה שאומר פה המהר"ל בסוף, במילת איכה רמז גם כן שנכרתו מלמד וב קריטות, אם לא היה חטא מרגלים, היו חייבים קריטה בעצמם, לא מן הארץ. דהיינו, מצד החטא המרגלים של עצמה, זה לא היה קריטות, אפשר להגיד, מהקדוש ברוך הוא בכלל, אלא עיקר העניין היה הניתוק מהארץ. הניתוק מהיכולת שלנו להתחבר אל הארץ. ואם לא היה למדבב קריטות, לא היו נחרטים מן השם יתברך, ואף כי אבותם חטאו הרי הם אינם. אנו מצד שני, אם היה מצב שבו ישראל בפועל היו דבוקים בקדוש ברוך הוא בארץ ישראל, אז הם לא היו נחרטים מחמת העובדה שאבותיהם חטאו בעניין של חטא המרגלים. החטא גרמו שניהם ביחד, שהיו נחרטים מן השם יתברך ונחרטו מן הארץ. אנו כאשר יש פה גם את ניתוק של הארץ שנוצר כתוצאה מהגלות, וגם ניתוק בעבירות החמורות שהיו
גם כן כתוצאה במיוחד בבית ראשון, שגרמו לכך שהם לא היו דבקים בקדוש ברוך הוא, כמו שאמר למעלה, שעל ידי זה בעצם אותו חיבור טבעי וחיות שהם יונקים בעצם בארץ, דרך הקיום של התורה בארץ, דבר שמחיה אותם, ברגע שהדבר הזה לא היה קיים, אז ממילא על ידי הצירוף של הדבר הזה עם החטא של המרגלים, אז הם לא היו רואים יותר להישאר מחוברים אל הארץ, ואז הם גלו מן הארץ. רק נוסיף פה את הקטע האחרון פה, ונראה כי למדוו קריטות כנגד מה שאמר בסוכה, שיש למדוו צדיקים שמסתכלים באספקלריה המהירה, שנאמר ראשי כוחי לא, למדוו, ואילו למדוו הם הפך זה, כי הצדיקים עם השם יתברך לגמרי, ובעלי קריטות נחרטים עם השם יתברך לגמרי בדבר, והפקו הם שווים. זאת אומרת, המהר"ל אומר שיש קשר בין הלמדוו קריטות שנאמר פה, לבין המושג הזה של למדוו צדיקים, שכאילו למדוו זה, כן, זה כנגד זה, כמו שכתוב בספרים, זה לעומת זה, עשה אלוקים, כמו שכתוב בקהלת, ובספרים מבואר שתמיד, כיוון שקדוש ברוך הוא בחר את האדם גם כן עם בחירה, בחר טוב ורע, הוא סידר בעולם איזה, אפשר להגיד, איזה איזון כזה בין הטוב לבין הרע, וכנגד הטוב בצד אחד יש את הרע בצד השני, כן, זה רעיון שמופיע הרבה בספרים, גם בספרי קבלה וחסידות הדבר הזה, אז אומר המהר"ל שפה גם כן העניין של למד וו זה כנראה מספר שהוא מסוגל מצד אחד לדבקות בקדוש ברוך הוא, שככה המספר של הצדיקים הגדולים שנמצאים בכל דור זה למד וו, שזה הדבקות הגדולה ביותר שיש בקדוש ברוך הוא, ואילו כנגד זה יש פה את הלמד וו קריטות, שזה מה שמנתק לגמרי בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, ולכן שוב הנקודה פה ביחס לחורבן, זה בעצם כמו שאמרנו הרעיון הבסיסי שחוזר הרבה, אפשר להגיד גם במקרא כבר ואחר כך בחז"ל שמדגיש את המהר"ל, שבעצם הקשר, מה שמחזיק בעצם את עם ישראל בארץ ישראל, זה בעצם החיבור, ויש כאן איזה משהו פנימי, משהו עצמותי, אפשר להגיד משהו מהותי, שעם ישראל שהוא דבוק בקדוש ברוך הוא, ממילא הוא גם כן דבוק בארץ, כי שוב הארץ זה גם כן ארץ השם, כאשר יש כאן מצב שבו הדבר הזה ניתק, וזה מתחיל מהקריטה של הקרט של הלשון הרע שדיברו דיבה על הארץ, כמו שאמר לפני כן, שזה צד אחד שמשהו שמרפא את הקשר בין עם ישראל לבין ארץ ישראל, שהוא עומד כל הזמן ברקע, האפשרות של הגלות שהיא כל הזמן קיימת בעקבות החטא של המרגלים, וכאשר נוסף לדבר הזה, שעם ישראל בפועל גם כן מקלקל את הקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא, וזה מבוטא פה על ידי העניין הזה של למדוו קריטות, אז התוצאה ההכרחית של הדבר הזה הוא בעצם גלות. זאת אומרת, זה גלות, זה לא סתם איזה עונש שנגזר על ישראל סתם ככה, אלא זה בעצם תוצאה ישירה והכרחית מהניתוק של עם ישראל מהקדוש ברוך הוא בארץ ישראל, אז אין לו בעצם מקום להיות בארץ ישראל במצב הזה, וממילא הוא גולה. בעניין הזה רציתי גם להוסיף ש אפשר ללמוד מכאן ש כיוון שהחטא המרגלים זה עניין שהם וימסו בארץ חמדה, כמו שכתוב שם הפסוק, ודיבור רוצה דיבה על הארץ, אז לפי זה, אם יש מצב שבו עם ישראל מחובר לארץ, אוהב את הארץ, מוכן להתמסר למען יישוב הארץ, אז הדבר הזה הוא כמובן תיקון, אפשר להגיד, של חטא המרגלים, ודבר שבזכותו אפשר לשבת בארץ. ואני חושב באמת שנגיד זה, נזכרתי היום בעניין הזה בקטע שנמצא באורות התשובה, סוף אורות התשובה, פרק י' ז', נקרא פה אולי כמה שורות בעניין הזה. אומר הרב, התעוררות חפצה של האומה בכללה לשוב אל ארצה, אל מהותה, אל רוחה ואל תכונתה, באמת אור של תשובה יש בה. כן? זאת אומרת, כמובן, זה מתייחס כמובן
לוויכוח שהיה בזמנו, ושישנה אולי גם היום, איך להתייחס, נקרא לזה, לציונות שלא הייתה על ידי אנשים שומרי תורה ומצוות והידור, אז איך מתייחסים לדבר הזה, וכמובן שהיה בזה מחלוקת בשעתו. מה שהרב בעצם אומר פה, שעצם זה שהאומה מתעורר את החפץ שלה, הרצון שלה להתחבר אל הארץ, אל רוחה ואל תכונתה, והוא לא מתכוון שרוחה בתכונתה, הוא מתכוון שקודם כל הם רוצים להיות יהודים, רוצים לחיות כיהודים, כן, זה בעצם מה שבעצם היה בציונות, גם הלא דתית נקרא לזה, והרב אומר שאור של תשובה יש בה. יש פה אור של תשובה, בעצם ההתעוררות לחזור לארץ ולחיות כיהודים בארץ, הדבר הזה זה כבר תחילת התיקון, וצריך להתייחס לדבר הזה בתור דבר חיובי. כן, זה לומר שבסוגריים, שהרבה פעמים טוענים בחוגים חרדים, טוענים שכאילו הציונות גרמה לאנשים להתפקר, אבל זה תיאור לא נכון היסטורית הדבר הזה. כדי לומר שנגיד כשהייתה ההתעוררות של הציונות, זה לא שאז התחילה הכפירה והבעיות האמוניות, זה היה כבר באמצע, והיו בעם ישראל כל מיני תנועות אחרות של התבוללות, של קומוניזם וכל מיני דברים כאלה שכבר היו חזקים מאוד באירופה, והציונות היא בעצם אמרה, נכון, היא לא הייתה תנועה דתית, במובן שהיינו רוצים לראות אותה, אבל היא הייתה תנועה שאמרה, אנחנו לא רוצים להתבולל, אנחנו לא רוצים את הפתרון שלנו בזה שנצטרף למהפכה הסוציאליסטית בעולם ודברים כאלה. התיקון של עם ישראל זה שהוא יחזור לעצמו, שיחזור בעצם לחיים של עם יהודי שחי בארצו בצורה חופשית. זה והקריאה הזאת, אומר הרב, שהיא בעצם באה לעורר את הנקודה היהודית, נכון, לא בצורה דתית בדווקא, אבל היא באה לעורר את התנועה, את הנקודה היהודית, ולהתחבר מחדש לארץ ישראל. הדבר הזה עצמו, יש בזה נקודה של תשובה. כן? ואז הרב מוסיף, באמת הדבר מתבטא בבירור גמור בביטויה של תורה, ושבת עד השם אלוקיך, וכי תשוב אל השם אלוקיך. כן, יש בפרשת התשובה, שבפרשת ניצבים, יש שם בהתחלה, כתוב שבחוץ לארץ, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו, ואז עולים אל הארץ, ובסוף מופיע ביטוי, כי תשוב אל השם אלוקיך. אז הרב אומר שהביטוי שבשבת עד השם אלוקיך, שזה ביטוי שבו יש פה תשובה, נגיד מוגבלת, בבחינת עד ולא עד בכלל, זאת אומרת, יש פה תשובה רק במובן מסוים, וזה התחלת התשובה, אם תראו שזה מאוד מדויק שם בכתובים, ואחר כך, בסוף התהליך, כתוב, כי תשוב אל השם אלוקיך, ששם מדובר כבר על מצב שהוא אומר לשם אלוקיך לברך לבזריך, לאהבת השם אלוקיך וכו' וכו'. אז שם מדובר כבר על תשובה שלמה, וזה מה שהרב בעצם לימד, שיש כאן, התהליך של התשובה הוא תהליך הדרגתי, שזה מתחיל קודם כל עם התשובה אל הארץ ולחיי הלאום בארץ ישראל, והדבר הזה זה התחלת התהליך, שבעצם הדבר הזה, כמו שכתוב פה, יש כאן את אפשר להגיד את ההיבט של הקרת במובן של של המרגלים, במובן של הניתוק מהארץ על ידי הוצאת הדיבה, שזה צד אחד של החטא שגרם לחורבן, ויש את הצד של קיום המצוות באופן הכללי יותר, במובן של אי קיום המצוות החמורות שבתורה, שזה גרם לגלות מהצד השני, ובעצם בחזרה לארץ יש את התחלת התיקון, שזה התיקון של החיבור כן, לארץ, לפחות בשלב הראשון, שזה חלק מהחיבור לקדוש ברוך הוא, זה גם כן החיבור לארץ ישראל, ואחר כך צריך כמובן עוד הרבה עבודה בשביל להגיע למצב מתוקן גם במובן הרוחני. אנחנו נדלג פה קצת ונראה כמה שנספיק פה. אני לא יותר מדי זמן, אני רוצה לראות גם עוד...
רציתי לראות עוד קטע או שתיים פה. נסתדר להספיק פה. אני נקראת בעמוד נ"ח למטה, סוף עמודה הראשונה. ופרק א' דחגיגה. מהי במסתרים תבכה נפשי? אמר רב שמואל בר אוניה משמי דרב, מקום יש לו לקדוש ברוך הוא ומסתרים שמו. מהי מפני גיבה, זה מה פה זה טעות, מפני גיבה, זה המשך הפסוק, ומסתרים תבכה נפשי מפני גיבה, כך כתוב בפסוק ירמיהו, אמר רב שמואל בר יצחק, מפני גאוותם של ישראל שנתלה מהם ונתנה לאומות העולם, רבי שמואל בר נחמני אמר מפני גאוותה של מלכות שמיים שנתלה. כן, אז אם כן, במסתרים תבכה הקדוש ברוך הוא כביכול, הוא בוכה במקום שנקרא מסתרים, משום, כן, בעקבות הגאווה, בעקבות החורבן, בעקבות הגלות, שגאוותם של ישראל או גאוותה של מלכות שמיים, גדולתה של מלכות שמיים, גם כן נתלה כתוצאה מהחורבן, וכמובן ששני הדברים האלה הם לא רחוקים אחד מהשני, כי מלכות שמיים זה כמובן תלוי בישראל. ומי איקה בחייקה מקודשא בריחו, ואמר הפאפה אין הציבות לפני הקדוש ברוך הוא, שנאמר עוז וחדווה במקומו. כן, תשימו לב, זאת אומרת, וזאת נקודה שהמהר"ל תכף ידבר עליה, הדרשן פה והמורה פה הוא לא מטריד אותו זה שאומרים שהקדוש ברוך הוא בוכה, במובן הזה של הדימוי, הוא מוכן לקבל את זה, מה שמטריד אותו זה מילא להגיד עליו שהוא שמח, אתה יכול להגיד, אבל איך אתה יכול להגיד עליו שהוא עצוב, שהוא בוכה? זה, בגלל שזה לא נכון, הוא לא בוכה, הוא לא עצוב, אין דבר כזה עצבות אצלו. אומרת הגמרא, לא קשיא, הא בבתי גבי, הא בבתי ברי. ואינו, יש מקום פנימי יותר, שם הוא בוכה, כך מפרש רש"י והמהר"ל. מה? כן, במסתרים, שם הוא בוכה, נכון, בבתי גבי, ובבתי ברי יש מקומון שזה לא במסתרים, מקום גלוי יותר, ששם באמת עוז וחדווה במקומו. אומרת הגמרא, ובבתי ברי, לאיכה עצבות, והכתיב, היקרא, השם צבאות לבכי ולמספד, ולכורך ולחגור שק. כן, אז פה הקריאה הזאת לבכי, מספד, זה דבר שהוא כבר בגלוי, זה לא משהו שהוא כביכול בינו לבין עצמו. אומרת הגמרא, שאני חורבן בית המקדש, ואפילו מלאכי השרת גם כן בכו, שנאמר, הן הרעלים צעקו חוצה, מלאכי שלום מר יבקיון, ודמוע תדמע ותרד עיני דמעה, כי נשבע עדר השם. אמר רבי אליעזר, שלוש דמעות הללו, למה? אחת על מקדש ראשון, אחת על מקדש שני, ואחת על ישראל שגלו ממקומם. וכדאמרי, אחת על ביטול תורה. עד כאן דברי הגמרא שם. אומר המהר"ל, יש מטמיעים על דבר זה. איך יאמר בזה שהקדוש ברוך הוא בוכה? ואיך שייך בחייה אצל השם יתברך? כן, אז זה השאלה שמטריד את המהר"ל. את חז"ל זה לא הטריד, כן? אבל המהר"ל אומר, מה זה בחייה בכלל אצל השם יתברך? אבל הדבר הזה, כי השם יתברך נראה ונגלה בעולם, כפי מה שהוא המקבל. וכאשר נגלה הקדוש ברוך הוא על הים, נגלה כגיבור עושה מלחמה. וכאשר נגלה על הר סיני, נגלה כזקן מלמד תורה. וכך כל דבר ודבר נגלה הקדוש ברוך הוא, כפי מה שראוי אל המקבל. וכאשר המקבל, שהם ישראל, יש להם חורבן בית המקדש, נגלה ונראה להם אל המקבל בבכייה. אני רציתי לראות אתכם את הקטע הזה, כי היסוד הזה הוא יסוד מאוד גדול וחשוב במהר"ל, שאפשר להעריך בזה מאוד, הוא מדבר על זה בכמה וכמה מקומות, גם באריכות הרבה יותר ממה שהוא מדבר על זה כאן, אבל זה חשוב להכיר את הנקודה הזאת במהר"ל. בדבר הזה בעצם יש ויכוח, אפשר להגיד, בין המהר"ל לבין הרמב״ם. המהר"ל אומר, כל מה שמופיע בתורה ביחס לקדוש ברוך הוא, זה לא נאמר בשביל לתאר אותו כביכול כפי שהוא. לתאר אותו כפי שהוא אי אפשר. כמו שאמרו המקובלים, לית מחשבה תפיסה בי.
אין לנו יכולת בכלל להבין את מציאותו כפי שהיא. ובמובן הזה, כן, נגיד, המהר"ל לא הולך בדרכו של הרמב״ם. נגיד שהרמב״ם מאוד העריך בכל נושא של התארים, להסביר איך אפשר להגיד על הקדוש ברוך הוא שיש לו בכלל איזושהי תכונה, זה כבר ריבוי להגיד עליו שיש לו תכונה, מה יש לו יהוב, והתכונה של כיסו, יש ברמב״ם עריכות מאוד גדולה בדבר הזה במורה, שבו הרמב״ם מאוד מאוד מתאמץ כדי להסביר שכל ביטוי שמופיע בתורה ביחס לקדוש ברוך הוא, אין איזה קשר לאיזשהו משהו גשמי בכלל, וזה לא דומה לשום דבר שלנו, ושכשכתוב על הקדוש ברוך הוא שהוא... כבר לא כתוב בתורה, בעצם כתוב פה בעצם מסתרים בדפקי נשים, לא יודע איך הרמב״ם, לא זוכר איך הרמב״ם מתייחס לפסוק הזה, זה פסוק בעייתי קצת נראה לי לפי הרמב״ם, אבל כתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא אפילו מדבר, או כל מיני דברים כאלה, זה הכל לא כפשוטו, והרמב״ם מאוד מעריך בדבר הזה. המהר"ל אומר, אין בזה שום בעיה. אפשר להגיד על הקדוש ברוך הוא שעושה ככה ושהוא עושה ככה, והוא, כמו שכתוב פה, שהוא... מלמד תורה לישראל, או כל מיני ביטויים כאלה, אפשר להשתמש בכל הדברים האלה, מכיוון שהיסוד הוא שאנחנו לא מדברים על הקדוש ברוך הוא, אפשר להגיד בעצמו ובאים לתאר אותו, אנחנו מדברים עליו כפי שבני אדם קולטים אותו. זאת אומרת, אנחנו נפגשים בקדוש ברוך הוא במציאות, בפעולות שלו במציאות, ולכן זה לגיטימי שאנחנו מתארים אותו כפי שהוא נקלט בעינינו. כשאנחנו רואים, אני יודע, איזה רעידת אדמה וחלילה מתים שם 20 אלף איש, אז אנחנו רואים שזה ביטוי של חרון אפו של הקדוש ברוך הוא. וזה לגיטימי לאתר את זה ככה, כי מבחינתנו זה מה שאנחנו רואים. כשאנחנו רואים הערת פנים של הקדוש ברוך הוא, כשאנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא משפיע טוב, ואנחנו מתארים אותו בעקבות זה בכל מיני ביטויים שעניינם שהוא, כן, שהוא בעל חסד או דברים מהסוג הזה, זה... לגיטימי לגמרי, כי אנחנו לא באים לתאר את עצמותו של הקדוש ברוך הוא, אנחנו באים לתאר כיצד הוא פועל ומשפיע בעולם כפי שאנחנו תופסים אותו בעיניים שלנו. ואנחנו מתארים את הדברים האלה כפי שהדברים נגלים לעינינו לפי ההבנה שלנו. אין לנו יכולת לצאת מההבנה שלנו מהאופן שבו אנחנו רואים את המציאות, זו המציאות שלנו. אז אנחנו מתארים את המציאות כפי שאנחנו מתארים אותו מתוך המבט שלנו. כן? אז זה יסוד שהמהר"ל מדבר על זה בכמה מקומות, שזה באמת יסוד מאוד חשוב בתפיסה שלו, ואיך הוא רואה את הדברים האלה, ואיך הוא מתייחס בעקבות זה גם כן לפסוקים ולדברי חז"ל. כן? אז הוא אומר פה שזה גם הנקודה פה. כשאמרנו לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא בוכה, כן? אז ודאי שהקדוש ברוך הוא עצמו הוא לא משתנה, ומאלו הוא גם לא בוכה, וכמו שהוא גם כן לא שמח, במובן שאנחנו שמחים וכדומה, אבל כאשר יש כאן מציאות בעולם, שבו מבחינתנו קרה כאן דבר נורא, וזה גם דבר נורא מבחינתנו, גם לקדוש ברוך הוא, כן? למרות ששוב, הקדוש ברוך הוא עצמו, זה לא משפיע עליו וזה לא מזיז לו במרכאות במובן האמיתי. אבל במובן שבשבילנו אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא פועל בעולם ורוצה בעולם שכבודו יתגלה בעולם ויתרבה בעולם והאמת יתגלה בעולם וכולי. וכשיש איזה משבר כזה נורא, שבו יש חורבן בית המקדש ואפשר להגיד הצינור העיקרי שבו הוא משפיע את החיות של העולם כפי שראינו לפני כן, זה משהו פה נחרט, משהו פה התקלקל, אז כביכול הקדוש ברוך הוא בוכה. אנחנו מתארים את זה. מבחינתנו זה הדרך הנכונה לתאר את זה. שיש פה מצב שבו, מה זה בעצם בכי? המהר"ל גם פה לא מסביר את זה כל כך, אבל הוא מסביר במקומות אחרים, מה זה בעצם בכי. אומר בכי, המהר"ל אומר במקומות אחרים, בכי זה בא על חיסרון, מתי אנשים בוכים. שחסר להם משהו, שלא עלינו מישהו נפטר, שקוראים משהו אחר, שמשהו חסר לאדם, אז בני אדם בוכים. שזה לעומת, וההפך זה שמחה, שמחה אומר המהר"ל, היא בעל שלמות, שיש מצב של שלמות, אז האדם הוא שמח, שיש מצב של חיסרון, אז האדם בוכה. אז מה שזה בעצם מבטא פה, שהקדוש ברוך הוא בוכה, שיש פה משהו שמבחינתנו אנחנו רואים שיש פה חיסרון מבחינת מלכות שמיים, יש כאן מציאות שבו העולם עכשיו הפך להיות עולם הרבה יותר חסר, במובן של גילוי של מלכות שמיים, אז אומרים שעל הדבר הזה שהקדוש ברוך הוא כביכול בוכה, מה שהדבר נתפס בעינינו, שיש פה כביכול בכי מבחינת הקדוש ברוך הוא. יש פה מצב שבו
המצב של חיסרון שהתגלה בתוך העולם, וזה בעצם מצב של בכי. ומוקי אלי בבתי גווי, אבל בבתי בריי הוד והדר לפנז ועוז וחדווה במקומו. ודבר זה כי בתי גווי הם כלפי הנשמה שיושבת בחדרי חדרים, כמו שאמרו פרק כמה דברכות, מה הקדוש ברוך הוא יושב בחדרי חדרים, אף הנשמה יושבת בחדרי חדרים, ולנשמה נגלה בבכייה, כי הנשמה שיושבת בחדרי חדרים בוודאי חסרה כאשר חרב בית המקדש. כן, שבזמן של בית המקדש קיים, היה לנשמה כפרה על ידי קורבנות בבית המקדש, והנבואה והתורה וכל הדברים אשר שייכים לנשמה, ועתה הם חסרים. כן, אז אם כן הוא אומר, עיקר החיסרון כמובן בעולם, כאשר יש מצב כזה כמו חורבן וגלות וכו', זה למרות שזה ודאי שיש לזה גם גילויים חיצוניים, אבל עיקר החיסרון פה הוא חיסרון רוחני, החיסרון פה הוא חיסרון שהעולם בעצם יורד במדרגה שלו, הקדוש ברוך הוא כביכול מתרחק בעולם, השכינה גם בגלות. אז יש כאן מצב שבו אין הערת פנים מצד הקדוש ברוך הוא, אלא הוא כביכול הקדוש ברוך הוא מסתיר את פניו, והוא כבר לא מתגלה אלינו בתוך העולם, בתוך ההוויה שהייתה ראויה להיות בארץ ישראל. ולכן עיקר הפגיעה פה, עיקר העניין של חורבן בית המקדש, זה פגיעה בצד הרוחני. ואומר המהר"ל, זה בעצם הכוונה בבתי גווי. במסתרים תבכי נפשי. זאת אומרת שהחיסרון שניכר פה הוא חיסרון שנוגע לנשמה, הוא נוגע ומורגש בצד הפנימי, בצד הרוחני של המציאות, ולא בצד הגלוי. אבל הגוף שהוא כנגד בתי בריי, שם לא נגלה רק בשמחה ובידר, כי אין לדבר הזה שום חיסרון. לא בהכרח יש כאן מצב של חיסרון בצד החיצוני, כן? אם תשאל עכשיו את היהודים האמריקאים, כן? היום למשל, איך בגלות? אז אולי חלק יודו שבבחינה רוחנית המצב לא משהו, אבל מבחינה חיצונית, אחלה, כן? מה רע? הכל נחמד, כן? ולכן בבתי בריי היא כשמחה, ובבתי גווי היא כשמחה. הוא מקשה, ובבתי בריי היא כבכייה, והכתיב, ויקרא השם וכולי. זה מה שכתוב שבזמן שבית המקדש חרב, אז היה מספד ורעש גדול, גם עצבות באופן חיצוני. הוא מתרץ שני חורבן בית המקדש, שאפילו מלאכי השרת בכו. כלומר, שאפילו מלאכי השרת שהם ממונים על הדברים שהם בארץ, בכו ביום שחרב הבית. כן, זאת אומרת, בכלל, מה העניין של המלאכים? המלאכים, כמו שמופיע למשל בתחילת ספר איוב, המלאכים הם אלה השליחים, אלה שבעצם ממונים לקיים את כל מה שקורה בעולם. זה קורה גם את הדברים הרוחניים וגם הדברים הגשמיים. כן? המלאכים הם כביכול השלוחים של הקדוש ברוך הוא, הכוחות שפועלים בעולם, שדואגים לקיום העולם גם במובן החיצוני שלו. וזה בעצם היה מאמר שזה כאשר אנחנו מבינים שאפילו מלאכי השרת ברחו. היה פה בכי שהיה שייך גם כן לתפקוד החיצוני של העולם, שעליו ממונים המלאכים. שכל העולם היה מקבל חיסרון. כי כאשר היה בית המקדש קיימה ברכה בעולם, עד שהיה להם הסובע בכל דבר, ומשחרב בית המקדש ידע כללה לעולם, עד שוודאי כל המצרים היום מקבלים כללה. כן, זה כמובן דברים שלא מהר"ל ממציא אותם, אלא זה גם כן יש בחז"ל הרבה מאמרים על הדבר הזה, שכתוצאה מחורבן בית המקדש התקלקל העולם גם במובן החיצוני. כן, חז"ל אמרו שניטל טעם פירות, וכל יום כאילו אתה מרובה מחברו, כמו שאומר, יש הרבה ביטויים בחז"ל על העניין הזה, והמהר"ל מעריך בזה בנצח בפרק אחר על העניין הזה, שהחורבן של בית המקדש זה הורגש לא רק בצד הרוחני, אלא גם פה המכה של בית המקדש, המרכזיות של בית המקדש, וכמו שאמרנו, השפע והברכה בעולם הם תלויים בזה שישראל יוצאים בארצם ושנבנה בית המקדש, ואם הדבר הזה חסר, אז יש פה משהו, איזה ברכה ושפע שמושפע בעולם בצורה הרבה יותר מצומצמת. זה גורם גם לברכה, יש קשר בין הברכה הרוחנית לברכה הגשמית גם כן. וזה רעיון שכמו שאמרתי שגם כן מופיע הרבה בחז"ל, יש קשר בין הברכה הרוחנית לברכה הגשמית. הנה אפשר לראות את זה גם כן כמובן בתורה כפשוטו, בפרשות של הברכות והכללות וכדומה. ושמע שמכל מיני כלומר, בסופו של דבר השפע הגשמי בעולם באופן אידיאלי, כשיש מצב רוחני תקין, אז גם השפע הגשמי הוא גם כן, וכשיש חיסרון כל כך מהותי בעולם שחורבן בית המקדש, הדבר הזה השפיע גם כן על העולם הגשמי גם כן. ולכן
בעניין בית המקדש וחורבן בית המקדש, אז כן, אז הדבר הזה השפיע שהיה בכי כביכול, היה הורגש כיסרון גם כן בדברים החיצוניים. ודבר זה בחייה באותו יום דווקא כי נתלה מהם דבר זה שהיה להם הברכה, מכל מקום עולם כמנהגו נוהג, אחר כך פי נבואים חשכים לגוף חסרים כלל. זאת אומרת, מה שהוא אומר, יש פה דיוק גם מהפסוק פה, שהעניין של החיסרון שנגרם כתובן בית המקדש בתוך העולם הגשמי, זה דבר שעיקרו מיוחס ליום שחרב בבית המקדש, היה פה איזושהי ירידה, אפשר להגיד כמו שאמרנו, בשפע שמושפע בעולם, אבל זה לא בא להגיד כמו במובן הרוחני שיש פה איזה משפר טוטלי, אלא יש פה, כן, ניתן טעם הפירות, עדיין יש פירות, זה לא שלא גדלים פירות, אבל ניתן טעם הפירות. זאת אומרת, יש כאן ברכה שהאיכות שלה והעוצמה שלה היא יורדת, אבל זה לא מצב שבו העולם הגשמי התפרק לגמרי. העולם הרוחני אפשר להגיד התפרק לגמרי, העולם הגשמי הוא ירד בדרגה כתוצאה מהדבר הזה, אבל זה לא שהוא ירד לגמרי. ולכן פה זה בעיקר הנקודה, זה בעצם המצב והמכה שהעולם קיבל גם במובן הגשמי באותו יום של חורבן בית המקדש, ולא מצב שבו נגרם כתוצאה מזה איזה קלקול מוחלט. אני חושב שזה כבר מאוחר, זה תרחב, רציתי לראות עוד איזה משהו, אבל לא נספיק כבר. מה שרציתי רק לסיום להגיד, זה דברים פשוטים, אבל צריך לשים לב אליהם בימים האלה, של שאנחנו זוכרים את חורבן בית המקדש, נוהגים כל מיני מנהגי אבלות, כן, שבעצם כל המנהגי האבלות האלה, כולל הצום, הם נועדו בסופו של דבר בשביל להורא אותנו על הדברים האלה. דהיינו שמה שחשוב זה לזכור את הסיבות של החורבן. החורבן עצמו, להיות עצוב על החורבן כשלעצמו, היעדר בית המקדש, זה דבר מובן וברור, אבל העיקר זה לא שאדם יורא את עצמו להיות עצוב על חיסרון של בית המקדש, אלא העיקר זה להבין שהדבר הזה שקרה הוא לא קרה סתם, אלא שהדברים האלה קרו כתוצאה מזה שעם ישראל בעצם התרחק מהקדוש ברוך הוא, עם ישראל התרחק גם כן מהארץ, ובעצם על ידי זה שאנחנו זוכרים את הסיבות שגרמו בסופו של דבר לתהליך הזה, זה אמור לעורר אותנו בעזרת השם גם כן לשוב, כשכמובן מדובר פה על התהליך שהוא תהליך לא רק תהליך פרטי, אלא תהליך כללי של האומה, וזה דבר שלוקח זמן, אבל הזיכרון במובן הזה של החורבן, יש לזה תפקיד מאוד חשוב, עד שנזכה בעזרת השם לתקן את כל הדברים שכתוצאה מזה נגרמה הגלות הזאת והחורבן הזה, ובעזרת השם נזכה בקרוב גם כן לראות את בית המקדש בנוי על תילו.